Shanghai GDG is a very interesting developer community. I'm glad somebody has asked this question. This is where the magic happens. This is primarily a question and answer show. So if any of you out there would like to ask questions. מי שיצא אחר כך ליצור קשר, לתת פידבק, לשאול שאלות, אז אלה שנה שנים העיקרים שאני עובד איתם היום, גם בג'יפלאס וגם בטוויטר. כל הסליידים נמצאים כבר עכשיו באוויר, אז מי שרוצה לראות אותם דרך מובייל, אז כמובן, או אם זה טאבלט כזה או אחר, או לפטופ, מוזמן. והבלוג שאני מנסה לסכם בו נושאים מעניינים שמתרכזים בחום, HTML5 וגוגל קלאוד סרוויסס. היום דרך אגב, אם יהיה דברים מעניינים, אז תנסו להם להשתמש בטאגים האלה, אז נוכל אחרי זה לעשות איזשהו פיד שיהווה עניין לכל המשתתפים ביומיים הקרובים. אז מה ננסה לחסות? ננסה לגעת ככה במבט 30,000 רגל, איפה אנחנו נמצאים היום מבחינת Mobile Web Development. נדבר קצת על דיזיין פילוסופי ואיך אנחנו רואים היום את האתגרים ומהם הכלים או הלייבריז שיכולים להיות איתנו להמציא את הגלגל שוב ושוב ולהיות יותר פרודוקטיביים כשאנחנו באים בעצם לבנות את המובייל ווב-אפ שלנו. קצת נסתכל על כלים, טכנולוגיות וטיפים או טריקים לבנייה. ופה שמתי לינק די נחמד, למי שלא ראה חום, יש לי פה איזה חום אקספרימנט מאוד נחמד של משחק שהקונטרולר שלכם זה בעצם המובייל פון, בשניהם יש חום כמובן. וזה עוד איזה פרופוקציה מאוד מאוד מעניין ליציאה מהקופסה ולראות איך אנחנו בעצם מתקשרים על כמה דיווייסים ועושים את הריטב עם כל סקרין סייז שיש לנו. כלומר, הרבה יותר הגיוני שהמובייל פון שיש לנו ביד יהווה איזשהו רימוט קונטרול, והריל אסטייט העיקרי שיש לנו לראות את המשחק יהיה הדסקטופ או הטלוויזיה או כל מסך גדול אחר שיש לנו. אז זה לינק שצריך לשחק מאוד נחמד. אתם יכולים גם לשחק נגד חברים כמובן וכן הלאה. אני אנסה לתת קצת best practices מבחינת עבודה עם חום, dev tool ועוד goodies שנמצאים היום בחום, ואני מוצא שהרבה מאוד web developers וסטארט-אפים לא מנצלים אותם עד הסוף. וכדי למשוך את תשומת הלב, כל מה שאנחנו נדבר, נתרכז בקאטינג אדג'. אז אני אנסה לדבר על browser compatibility ורוב הדברים נתמכים בחום. כמו שכולם יודעים, אני יוצא כל שישה שבועות עם עוד פיצ'רים ועוד תמיכה. חלק מהפיצ'רים לא נתמכים בברזרים אחרים, וחלק יש JavaScript שיטס כאלה ואחרים. ננסה לחסות ולגעת ולראות איפה אנחנו עומדים מבחינת ה-land of the browser. אז מבחינת מובייל טרנדס, האמת שזה אימג' קצת ישן, אני חושב שהפייס נבנה עוד יותר מהר, ולמה זה חשוב? מהר מאוד אנחנו רואים שה... מובייל דיווייס, אז יש שם הרבה מאוד התלהטות סביב איך אנחנו מגדירים מובייל דיווייס. למען הפשטות של השיחה שלנו היום, נאמר שזה כל דבר שאתם בעצם אוחזים אותו ביד אחת או שתיים, אין לו מקלדת, אוקיי? זה לקח אותנו מהטאבלטים, לנוטפדים, למובייל פונס, למיניהם ולסוגיהם. ואנחנו רואים שבקצב מאוד מהר הולכים לעבור את הדסקטופס, לפטופס וכן הלאה. יש פה... בכל אחד מהסטיידים כשאתם רואים נקודה, אם אתם עוברים, כל אחד מהם לוחצים, אז יש גם עוד חיזוקים מהמקורות לסלייד עצמו. אז במקרה הזה, צ'יפיקה פרסמו איזה מחקר מאוד מעניין, שבעצם על iOS אקוסיסטם זה כבר עבר מזמן. ואנחנו רואים שהקצב הולך וגדל בעצם. מבחינת מה קורה היום בשוק הבראוזרים, כשאנחנו מתעסקים ומסתכלים בעיקר על שוק המובייל בראוזר, אז יש איזושהי הגמוניה מאוד מאוד חזקה. יש איזושהי הגמוניה מאוד חזקה עם WebKit, גם iOS, גם חום, משתמשים ב-WebKit Rendering Engine. לפני שבועיים אופרה הודיעה שגם היא עוברת ל-WebKit, ככה שזה עולם של WebKit. יש כמובן, בואו לא נשכח איזה חברה קטנה מסיאטל, שגם מנסה עכשיו לדחוף את ה-Mobile World שלה מבחינת Mobile Browsers, אז IE
יהיה לו איזשהו מרקט שייר, אני מתכוון למובייל, אבל היום כשאנחנו מסתכלים את זה, בערך זה המספר, פלוס מינוס, אפשר להסתכל על מרקט סגמנטס כאלה ואחרים, בגדול זה איפה שאנחנו מכוונים. פיצ'רים עיקריים שחסרים היום, WebGL, שקיים לנו כמובן בדסקטופ ונותן לנו אפשרות לעשות 3D רנדרינג ברמה מאוד גבוהה, לא קיים עדיין, כנראה יאפה לתוך הפלטפורמה במהרה. סליחה? יש לחום בטא שלנו. חום פורננדו, כן, כן, באופן כללי. ו-Web Audio API, שגם חום פורננדו יתמחים מאוד מהר, השאר לא. של Web Workers, גם לא נתמחים, למרות ש-Web Workers יש לנו גם בחום פורננדו ובשאיפה באחרים. כמה דברים חשובים שנמצאים כבר עכשיו בתהליך האפייה וכנראה אין לנו אותם נגישים מאוד מאוד בקרוב, זה גם IndexedDB שבעצם נותן לכם NoSQL Database, Backline Site, Full Blown NoSQL Database, וגם כמובן קרבה עוד יותר גדולה לברזלים, במובן הזה שיהיה לנו בעצם איזשהו API לקאמרה, כן או לא מושתת על WebRTC דרך Get User Media כ-API, ונוכל בעצם לעשות קפצ'רים לוידאו ואודיו מהברזלים עצמם, בלי צורך בעצם באיזשהו third party plugin כמו Flash Java וכן הלאה, שכמובן לא עובדים על מובייל. חשוב לציין כאן, כבר היום בעצם במרבית המובייל בראוזרס, הרבה מאוד HTML5 פיצ'רס אחרים מתמחים. וכן-היוז.קום נותן לכם ראייה מאוד טובה איזה מובייל בראוזרס תומכים בפיצ'ר מסוים, וכשאתם באים לפתח, אתם מאוד בקלות יכולים לראות איך, סתם לצורך הדוגמה, שימש בלוקל סטורג' כנראה יביא לכם כיסוי מושלם מבחינת האפשרות לעשות שמירה של דאטה וסטייט של היוזרים, בקליין, עם key value storage, פשוט. בוויכוח הלוהט והגדול, שבהרבה מאוד מובנים כבר נהיה מאוד נדוש, אנחנו יכולים בעצם לציין כמה מאפיינים, ומאוד חשוב לשמור פה על פתיחות, במובן הזה שבוא נשתמש בכלי הכי טוב כדי להשיג את המטרה. אין ספק שאם אתם מפתחים היום איזשהו משחק שדורש אקסלרציה, ולמרות שלמרות ג'ל נתמך על חום פור אנדרואיד, ולמרות שיש שם יכולות מאוד חזקות בבראוזרים כפלטפורמה, אם אתם צריכים קרבה מאוד חזקה לברזלים, כנראה שיהיה עדיף לכם לעבוד בנייטיבה. וכן לשלם את המס במרכאות או בלי מרכאות של סורס קוד שעובד על מספר פלטפורמות, ואז אתם צריכים פעם אחת לאנדרואיד, פעם אחת ל-iOS, מחר ל-Windows וכן הלאה, אבל אתם רוצים את הקרבה הזאת לברזלים, אתם רוצים את הריספונסיביות, את המהירות, את הסמודנס, זה מה שאתם צריכים. מצד שני, כמו שהבוליקה שאני אספר פה, נייטיב זה מטרה נעה, והוויבקאם פלטפורמה בעצם מגביר את הקצב ומדביק אותו. פעם היה דמיוני לראות שיהיה לנו משהו כמו WebRTC ושלא נצטרך להתקין כלום כדי שנקבל Hangout. היום זה קיים, וזה זולג מאוד מאוד מהר לבראוזרים המתקדמים שיש לנו במובייל דיווייסס. באופן כללי, אני חושב שיש פה בעצם עולם שלם של תובנות שאפשר להסתכל על הדברים בצורה מאוד מפוקחת. הלינק הכחתון פה זה בעצם טוק די מדהים של סקוט ג'נסון שהיה באפל הרבה שנים, ובעצם נותן איזושהי נקודה או זווית ראייה מאוד מעניינת על הוויכוח הזה או על ההסתכלות של מה נייטיב אפ עושים ומה מובייל אפ עושים. הראייה שלו ככה, וזה יהיה מנפין למי שלא יהיה לו זמן לראות את כל הווידאו, זה שהיינו בסרט הזה פעם אחת. היינו בסרט הזה פעם אחת כשהיה לנו המון המון אפליקציות שהתקנו על הדסקטופ, ועד שלב מסוים שבו התחלנו לעבוד עם ריץ' ווייבאפס, או לא ווייבאפס, שבעצם מדביקים או חסלים את הפער הזה, ואז הפסקנו להתקין אפליקציות. תרצינו לחשוב על יוזר ממוצע שקונה לפטופ חדש, כמה אפליקציות הוא באמת מתקין עליו, הוא לוקח את הבראוזר, וברוב המקרים, 90% בצפונה, בזה זה נגמר. אותו דבר אותו מקרה בעולם המובייל, זאת אומרת, יש לנו צורך אדיר להתקין אפליקציות מסוגים שונים לצרכים שונים, כנראה שלא נרחק היום שבו נוכל לקבל את אותם אפליקציות ללא הפרוסס הזה של התקנה. עכשיו, כבר אני שם את הדברים, זה ההרצאה שהוא נתן, ומציע או מאוד ממליץ להסתכל על כל בעיה שעומדת לפניכם ולהסתכל על סט הכלים שעומד לרשותכם ולראות אם HTML5 ומובייל ווב בראוזרס נותנים מענה הולם וטוב לצ'אלנג' שאתם עומדים בפניו, פרודקט סרוויס וכן הלאה. ואם כן, זו כנראה בחירה טובה. אם אתם צריכים איזושהי קרבה מיוחדת לברזלים, כנראה שצריך ללכת בדרך של נהנית. כמה proof of concepts או business cases מאוד מעניינים, שבעצם לוקחים את התיאוריה שתיארתי בסלייד הקודם לדוגמאות ריאליות מוחשיות
שנמצאות בעולם, אתם מוזמנים ללכת כבר עכשיו לבדוק אותם, נמצאים כאן. אז הפנאנט של טאפ, למי שלא מכיר, התחיל בדרכם כאפליקציה נייטיב, גם ל-iOS ואנדרואיד, ואחרי איקס זמן, שהם החליטו שמספיק להם המודל הזה של הרפשר במרקטפלייס השונים, הם בעצם ביקשו מחברה שנקראת אקסניה לבנות להם אפליקציית ווב, אחרי זה הם קנו את החברה הזאת, ובעצם יש להם אפליקציית מובייל ווב שממליצים ליוזרים שלהם בעצם להתקין אותם to home page, וזה עובד בצורה מאוד מעניינת. הם עושים חוויה של offline first, כלומר האפליקציה תיתן ליוזר אפשרות להיות יעיל ולקרוא גם אם אין שום קונקשן, מהסינק האחרון בעצם די דומה לדרך שבה ג'ימייל אופליין עובד, והיוזרים שלהם מדווחים על סביבות רצון מאוד מאוד גבוהה, זה שומר כמובן את הכל ב-IndexedDB, במקרה שלהם על אייפד ואייפון ב-Web Sequel, ועושה עבודה מאוד טובה עם הדאטאביס הלוקלי בעצם שיש. עוד דוגמה נחמדה זה טוויטר. טוויטר בעצם מאפשרים לכם לבוא ולקחת את הפיד, תלוי בהגדרות, אבל לקחת אוסף טוויטים די גדול, ואחר כך אם אתם נמצאים בסביבה שיש בה פלקי קונקשנס או אין קונקשנס, אתם עדיין פרודוקטיביים ברמה הזאת שאתם יכולים לקרוא ולעבוד. יש פה לינק שמראה עוד פעם, שיוזרים בעצם מוכנים לעולם הזה, מוכנים לקבל אותו. אני חושב שהסייג העיקרי לזכור פה זה שיוזרים מאוד מאוד אוהבים יירות. לא תמיד יודעים להגדיר את זה, אבל המספרים משקפים את זה בצורה מאוד מוחצת. כל כמה מיליסקנדס שאתם מצליחים לשפר ברספונסיבנס ובסמונס של איך שהאפליקציה עובדת, משפרת מאוד את המטריקות של ריטנשן ושל הפינס על הלקוחות שלכם, וברגע שבחלק מהמודל וויב-אפס אנחנו רואים בעצם את הסליק אינביירומנט והרספונסיבנס הזה, יוזרים אוהבים את זה. בפיננשל קאנס כדוגמה, הם התחילו אפליקציה והפיננסה תיאט, נעשו הרבה מאוד דברים כדי לשפר את הביצועים, גם אני ממש ממליץ לבדוק, זה די מדהים לראות מה שהם עשו שם. יש פה עוד איזה סקר שמראה שבחלק מהמקרים, כמו אפליקציות שהן מאוד פוקוס מבחינת הגול שלהם, יוזרים מעדיפים את המובייל ווב. כלומר, אם האפליקציה זה איזושהי אפליקציה של בית קפה, או איזשהו משהו מאוד לוקלי, או סיכוי שהיוזרים לא רוצים עכשיו להיכנס לפרוסס של התקנה ותחזוק וכן הלאה, הם כן יעדיפו איזשהו לינק או איזשהו ברקוד, להתקין, להיות פרודוקטיבי, לעשות, לא יודע מה, צ'קין לטיסה ולהמשיך הלאה. עוד איזה מאמר ככה מעניין. כמה דוגמאות, כן. בדרך כלל דווקא, לפי הניסיון שראיתי, זה שדווקא נייטיב אפס הם הרבה יותר מהירים מהוויב אפס. כן, אני לא, נייטיב אפס יותר מהירים, במיוחד אם אתה צריך קרבה לברזלים. יש אבל הרבה מאוד מקרים שבהם אין צורך בעצם בקרבה הזאת. והיום, בעבר היה גם שם הבדל מאוד גדול, היום מה שאני אומר זה שהדיווייסים כל כך חזקים, הברוזרים כל כך טובים, שבעצם הפער הזה הלך להצטמצם. וזו שאלה מצוינת, כי זה בדיוק זרק לי לדוגמה מאוד חזקה. לא מזמן היה לנו הרי את הפליים הגדול סביב פייסבוק, ואיך שהם עברו מהאפליקציה הטוב שלהם בעצם לאפליקציות נייטיב, גם ל-iOS וגם ל-Native. אני רוצה קודם להסתכל לסנצ'ה, בנו את פייסבוק, שזה בעצם Pure Web Technology, Pure HTML5, שעובד הרבה מאוד מקרים יותר מהם אפליקציות נייטיב. אז לכאן ולכאן. מה שחשוב בעצם לקחת עוד כמה עיקרים, זה שמאוד כדאי לכם בסטארט-אפ, בפרויקט, לבוא ולבחון ולהשקיע בזמן הדיזיין, לראות אם HTML5 והבראוזר לנסקייפ במובייל דיווייסס שאתם עושים להם טארגטד, מספיק טובים, מספיק חזקים, נותנים מענה טוב. אם כן, כנראה שאתם יכולים להשתמש. אם לא, בהחלט אני ממליץ לראות איזה קניתי. הרבה פעמים הפלטפורמות הן שונות, יש יכולות של פלטפורמה אחת שאין בה אחרות, איך אתה מתמודד עם דברים כאלה? אז שני דברים, אחד זה kenius.com, שנותן, אני אראה אותו. אפילו הרצה של דברים ברקע. מה? לא, זו שאלה מצוינת, אז יש את האתר הזה שבעצם נותן לכם, נגיד שאני רוצה עכשיו לבנות משהו עם local storage, אז בכמה לחיצות אני מיד מקבל מה קורה גם בתחום הדסקטופ ומה קורה בתחום המובייל, ואני יכול לראות שבאופו מיני זה עוד מעט יפתח, אבל בעצם באנדרואיד וב-iOS, שכמו שציינו קודם, זה מרבית המובייל מרקט שייר, אני נמצא בסביבה טובה, אפילו בלקברי קודם. אז בכלום זמן, וזה סתם דוגמה ל-local storage, יש כמובן, אנחנו יכולים להסתכל על כל פיצ'ר ופיצ'ר ב-HTML5 ואיך הוא נתמך, בעצם נותן לכם כיסוי מאוד טוב. עכשיו,
הטענה שלנו נכונה עד כדי קבוע. ברוב המקרים אנחנו מדברים על WebKit, ו-WebKit כפרויקט, Open Source Project, כ-Rendering Engine, די דומה. אז בכל פור אנדרואיד כנראה שיהיו פיצ'רים נוספים, מובייל ספארי בראוזר מאוד חזק בפני עצמו, כנראה שאתה בגבולות הטוב. צריך לעשות התאמות, כן, יש לי צריך לעשות התאמות למכשירים איזוטריים כאלה ואחרים. בין אם אתה מודע לזה ובין אם לא, אוסף אוויר של מכשירים קיים ועוד יהיו עוד יותר בעתיד. זה בעצם ייקח אותנו, אנחנו מדברים על זה עוד כמה סליידים, עוד יותר לעומק. אז כמה דוגמאות בולטות, עם הטוויטר, המובייל אפ שלהם דיברנו, ג'ימייל כמובן, ואחד ה... ואחד הדברים הנחמדים שאנחנו רואים במובייל ווב זה שהרבה מאוד אנשים יוצאים לגמרי מהקופסה, אם זה בדוגמה הזאת של פוד ספוטינג, פליפו, פאף, יש דוגמאות רבות, בהחלט אני ממליץ להסתכל. בואו נדבר קצת על הדיזיין ואיך אנחנו רוצים בעצם להיכנס לתהליך הזה, או מה הנקודות החשובות לשים לב בתחילת הדרך, עוד לפני שהתחלנו באמת לתת מחשבה איפה ואת מי אנחנו תוקפים או מה אנחנו פותרים. אז יש פה איזשהו תרשים זרימה די גנרי שבעצם לוקח אותנו לאיזשהו מקום שאני לא בטוח שרוב הסטארט-אפים או הדיבלופרס היום עוברים פה על כל הדברים. חלק עדיין נמצאים קצת בעולם יותר ישן ויש פה כמה נקודות חשובות שמאוד כדאי ככה לחדד. אז כמו כל מקום, בדרך כלל עדיף שאנחנו מתחילים בפרויקט ולא נסתכל על פרויקט פלן ואני רואה שאנחנו מתחילים מדף חלק, אנחנו מנסים לגלות מה בעצם הצ'אלנג' העיקרי, למזער מאוד את מה שאנחנו פותרים, זאת אומרת למצוא את ה-Most Valuable Product, Most Valuable Service שאנחנו פותרים, ה-MVP שלנו, ומאוד מאוד חשוב בשלב הזה להתפקס ולראות מה אנחנו פותרים. אחר כך יהיה לנו איזשהו initial design שננסה לעשות wireframe, ננסה אולי חלק כבר עושים איזשהו מוקאפ כללי ב-HTML או טיפה טקסט כדי, מה שנקרא, לשים את כולם על דף אחד. סקצ'ינג ברמה של ננסה עוד פעם בצורה ויזואלית לחבר את כל גורמי העניין בפרויקט ובעצם לפקס את כולם על מה אנחנו פותחים ואיך זה הולך פחות או יותר לרקום אור וגידים, עדיין בשלב מאוד מאוד ראשוני, אבל כבר אפשר לראות איפה החלקים הולכים להיות. ואז בעצם יש איזשהו שלב של מעבר בין שני המקומות האלה של סקצ'ינג ופרוטוטייפ, פרוטוטייפ נושאים קצת JavaScript קצת יותר פונקציונלי כדי לראות מה ה-workflow אם הוא באמת עובד ואז נעשה את זה יפה יותר בעצם והפוליש בעצם זה איזשהו שלב שבו כמו שאומרים, the proof is the pudding פה נראה באמת מה המקצועלים האמיתיים מצליחים להביא ומה החברה הפרוטוטייפ הזאתים עושים אבל זה השלב שבעצם ייתן את השיין ואז כמובן אין תחליף לבדיקה לדיווייסים רבים ומגוונים וזה אחד בעצם דברים או הצרכים האמיתיים שהביאו אותנו לפתוח את ה-Device Library של הקמפוס, שיש לכם אפשרות לבחון את האפליקציה שלכם על כל ה-Device'ים המובילים היום בשוק. ובסוף בעצם נעשה את זה שחרור לפרודקשן. עכשיו, פעם זה היה איזה מין מודל כזה ופרודקשן, ופותחים שמפניה וכולם שמחים. היום כולם מבינים שהריצה הזאת היא סופר מהירה, היא סופר צמודה, כמה שנעשה את זה יותר מהיר ועל חלק יותר קטן יהיה יותר טוב לכולם, בעיקר לנו. נעשה מעבר לפרודקשן גם כשזה אלפא, בטא, ובטא ובטא אחר כך כשזה בלייב מוד, אני רוצה כמה שיותר מהר בעצם לשכלל ולהוסיף את הגרסאות ולעשות איזשהו סייקל לכל התהליך הזה, שבחלק מהמקרים נגיע למצב שבו אנחנו אומרים טוב, זה לא טוב יותר, זה לא עונה, וצריך להתחיל את השלב מאוד מההתחלה, וחלק רק זה שיפור או פיין טיונינג, החצים יכולים בעצם ללכת לכל מקום בתהליך. זה תהליך שהוא מאוד, הייתי קורא לו, מאופיין ב-Agile / Mode שמבין שאנחנו צריכים לפעול מאוד מהר כי כמה שנגיע יותר מהר לשוק ונקבל confirmation למה שאנחנו חושבים יהיה לנו יותר טוב מבחינת האישוש של הטסטו שלנו. הבייפרודקט זה שאנחנו צריכים להפסיק לחשוב בצורה של דפים. פעם היה פוטושופ ואז עשו וייר פריים ויש לנו איקס דפים לאתר או איקס טמפלטים לאתר אנחנו מזמן לא שם. תנסו לחשוב על ג'ימייל, גוגל דוקס, גוגל מאפס, טוויטר, פייסבוק, אז מזמן לא אוסף דפים. אנחנו רוצים יותר ויותר ללכת לכיוון של קומפוננטס,
זה אפשר לנו לשמור על separation, על מודולריות. הווב כווב, כפלטפורמה, הולך לתמוך בווב קומפוננטס, יש לנו כמה וכמה יכולות מאוד חזקות לעשות את זה בעתיד הקרוב, זה עדיין לא נתמך, זה רק בשלב של ניסויים. מי שרוצה מה שנקרא ללחלף את הידיים ולראות איך זה הולך להיות, מוזמן להשתמש בדירקטיס באנגולר.js, שבעצם לוקחים ונותנים לכם יכולת לבנות קומפוננטה שהיא יותר קפסולטת מבחינת כל המרקאפ והסטיילינג שלה, ולעתיקים מביניכם, מי שזוכר פעם את האקוסיסטם שלנו ב-VBA, ב-VP, שיכול לקחת קומפוננטה לזרוק אותה והיא עבדה, קצת לעשות כמה סטינגס לפרופרטיז, ויש לנו קלנדר לצורך העניין, ושם זה הולך. כבר אני אומר למי שאומר, אבל יש לזה ג'קורי UI, זה דומה, אבל הרבה יותר חזק. ג'קורי UI יש לנו בסך הכל ג'אבסקריפט שנותן לנו איזשהו שין לקומפוננט. מאוד רחוק מאיפה שאנחנו רוצים לשאוף. הוא לא באמת אנקפסולייטד, ה-CSS שמשתמש בו עם מישהו אחר ודורך לי על אותו נאמספייס, DRS. אנחנו מדברים על קומפוננטה במובן הזה שהיא תכלול את ה-JavaScript, ה-CSS הזה את ה-HTML שלה. כלומר, באמת יהיה לי יכולת לקחת קומפוננטה כמו שהיא ולשים אותה כחלק מהוויבה. ברגע שאנחנו חושבים בדרך הזאת, יהיה לנו הרבה יותר פרודוקטיבי וקל לבנות בעצם מודל וויבאפס. Less is more מאוד מאוד נכון ואקוטי, במיוחד שאנחנו מדברים על real estate בסקרין סייז שהוא מאוד מוגבל. הרבה מאוד מקרים, אנחנו רואים הרבה מאוד סטארט-אפים, דווקא פה מפספסים. ההכוונה של היוזר ולהיות פוקוס ולתת לו את התחושה שיש פה פאנל מאוד מסוים להביא אותו להשיג את הפרודוקטיביות המקסימלית במטרה שבה הוא רוצה לעשות. אפשר עכשיו על ג'ימל לדוגמה. אנחנו רוצים שכמה שיותר פרודוקטיביות תושג בקריאת האימייל ושליחה של אימייל חדש. זהו, זה לא בא לפתור עוד 1001 בעיות כאלה ואחרות. בלסמיק לדוגמה. רוצים לעשות איזשהו וייר פרוים בצורה המיטבית, אין עוד שום עדד אחר, וכן הלאה וכן הלאה. כן, הלנדסקייפ כמובן משתנה מאוד מהר, ועבודה ועדכון של דיזיינר שעובד וחי בתוך פוטושופ לא באמת יעיל היום, שאנחנו מדברים על כל כך הרבה דיווייסים וכל כך הרבה סקרינים שונים. פה יש כמה דוגמאות, בדרך כלל הרעיון הכללי מפה זה שני דברים. בעצם לא לתת למילה Enterprise או בסדר, אבל אני בונה איזשהו מובייל אפ שרק יוזרים פנים ארגוניים ישתמשו בו, או משהו בסגנון, לתת לכם איזשהו אקסקיוז לא לעשות אותו יפהפה. הדבר שני זה באמת לא צריך להמציא עליו שוב ושוב. יש פה גם כמה אפליקציות ששווה להסתכל עליהן, אבל בעיקר שני לינקים לסייטים שנותנים לכם בעצם יכולת מאוד קלילה להסתכל על מה אנשים עם צרכים דומים כבר עשו בעבר. יש לנו קצת זמן, אז אני אקבל לכם רגע, בואו נפתח. אז פה אתם יכולים לראות שאתם רוצים נגיד לראות מה סייט ש... אני יודע מה, איך לוגינים שונים ושונים נראים. מהר מאוד אתם יכולים להסתכל ולראות איך הם עשו אותם, או די דומה באותו רעיון, ליסטים שונים איך הם נראים, או דברים כאלה ואחרים. אז יפית עשו אמר, אומנים גדולים מעתיקים ואומנים יותר קטנים גולבים, משהו בסגנון, אז בהחלט רצוי ומומלץ לא להמציא את הגלגל ולהעתיק מה שניתן. אחרי שבעצם עברנו את השלב הזה של הברינסטורמינג, הדיזיין הראשוני, ואנחנו יודעים איך אנחנו רוצים לפתור או מה הקונספט שלנו, יש שם מגוון מאוד רחב של כלים גם אונליין וגם אופליין. פה יש רק כמה דוגמאות מאוד מאוד נחמדות שאני ממליץ לבדוק, שנותנים לכם יכולת בעצם לבוא ולהתחיל להגיע לאיזשהו עמק השווה מבחינת ה-user experience, כלומר, איך בסוף זה ימוקם על הדיווייס, להתחשב גם במודים השונים שהדיווייס יהיה בהם, אם הוא מצב אנכי ומצב אופקי וכן הלאה. אחד הדברים המאוד מאוד אקוטיים וחשובים זה שבעצם אנחנו רוצים לבנות לפי הדיווייס breakpoints. למה אני מתכוון בזה? אנחנו מסתכלים היום ויש מגוון מאוד רחב של דיווייסים שונים ושונים עם רשיו שונים במסכים. זה בעצם נקודה טובה לפתוח רגע את פון דפטוס ולהראות לכם איך פון דפטוס אתם יכולים כבר לראות פחות או יותר מה קורה מבחינת הדיווייסים השונים. אני עובד פה לכפתור הימני התחתון, settings, ולוחץ,
אז כשאני הולך פה ל-override, אני יכול בעצם לשחק עם הרבה מאוד דיווייסים, אני עושה override ל-user agent, ובעצם פה אני יכול עכשיו לראות איך הדף הזה יראה לי על אנדרואיד. כמו שראיתם, הוא מיד לקח לי את ה-device metric והכניס לי אותם. כמובן שהוא מסמץ לי את ה-user agent הבתים, ואני יכול להשתמש פה ב-override ל-geolocation, ה-device orientation, ואפילו לעשות emulation ל-touch-in. כלומר, אתם יכולים לקחת מיילג' די נרחב פה בתוך כרום, לא כתחליף לסימולטור אלא re-device, אלא פשוט בזמן ה-development כבר לראות איך זה יתנהג, מה זה יעשה. אני רוצה לראות את זה יראה על אייפד או על אייפון, אז ככה זה יראה. והיופי שהוא גם נותן לכם את ה-device metrics, וגם כמובן נותן לכם את היכולת כבר להסתכל ולראות איך זה יהיה מוקם. למה זה היה כל כך זומה אותי כזה? סליחה? באנדרואיד זה היה כל כך זומה אותי. כן, כי ה-basic זום שלי פה הוא מותאם. ככה זה... אז בגלל שזה בנושא, לא? כן, לא, כן, שחקתי עם הזום כדי שייתים פה למסך. אז זה חשוב בצורה הזאת. דבר אחר, ופה בגלל זה הדוגמה על פליפורד, הם בעצם לקחו ועשו סטריישן מלא בין הדיזיין של הדור שלהם לבין הדיווייס שאליו הם הולכים להתכוונן. אני אפתח להם אפליקציה לאייפד, ולקח להם הרבה זמן כשאני אשים אפליקציה לאייפון, כי זה לא באמת עושה שאני מאותו סורס קוד. ולמי שיש תלאק שלי יכול לפתור את הבעיה הזאת בדרך הזאת, אז מאוד מומלץ, ואז כנראה אתם תעשו שימוש מאוד נכון ומיטבי בדיווייסים השונים מבחינת הגודל מסך ואיך שהיוזר עובד איתו. הדוגמה הזאת היא מאוד חזקה, כי אפילו הפליפ של בעצם האסט העיקרי שלהם משתנה, כלומר, לא הלכו לכיוון של אוקיי, בוא נשמור על המסה ממורי שיש ליוזרים, ואם תמיד הפליפ היה נכי, אז בוא נשמור אותו גם על האייפון. עשו מחקר וראוי שבדרך כלל במובייל דיווייסס יוזרים יחזיקו אותם בצורה אנכית ולכן הפליפ הוא אנכי גם כן. אז אנחנו בעצם באים לעולם שבו אין לנו שליטה על גודל המסך ולכן האפקטיביות של פוזישן שהוא פיקס או בעולם הישן של איזשהו output של הפוטושופ שאומר לפונטנט דיבלופר תשים את הקומפוננטה הזאת פה ותהי פה לא עובד. אנחנו רוצים בעצם איזשהו מקום להשתמש בפלקסבוקס, בגרין לייאאוט, באיזשהו לייאאוט שיתרגם לבראוזר את מה שאנחנו רוצים, יסביר בצורה מאוד קלה ופשוטה איפה המיין קונטנט, איפה הפוטר, ההדר, הסייבה, וכשהדיווייס משתנה הוא ידע באופן אוטומטי לעשות. שמחתנו היום ב-HTML5 ו-CSS3 יש לנו מענה גם לזה וגם לזה. איפה כן אנחנו יכולים לעשות לנו את החיים יותר קלים? זה בעצם ב-Device Breakpoints, או ב-Share, ב-Common Attribute שיש לדיווייסים שונים. כלומר, אם האספקט רשיו הוא 4-3, אז עבור כל אותם דיווייסים, בין אם זה אנדרואיד ובין אם זה אחרים, אנחנו יכולים לעשות את עצמנו את החיים קלים, ושאותו פרוטוטייפ, אותו לייאאוט, ייתן מענה לכל רשת הדיווייסים הזאת. ואם אנחנו מדברים על 16.9, אז כמובן שנצטרך לעשות את האג'סטמנט שלנו. מובייל Web Best Practices, Brad Force, אחד המובייל דבלופרס המובילים, יש לו אתר מאוד מאוד טוב, מלא בגודיז, אני ממליץ לבדוק אותו, יש פה לינק אליו. Media Queries, לא יודע, רון היה לפניי או אחריי, אז איך אני רון נתן, גם מאוד ממליץ לבדוק, מאוד מאוד שימושי. בואו ניקח ונלך לשלב של הבנייה. בשלב של הבנייה אנחנו רואים כמה וכמה דברים בעצם שקורים. יש לנו איזשהו מעבר מפלטפורמות שריכזו יותר... זה מוזמן. יש לנו איזשהו מעבר מהסרבר לקליינט במובן הזה של לקחת הלוגיקה, וכשאנחנו הולכים בכיוון של אופן פרס, אנחנו בעצם חייבים שלוגיקה עיקרית תשב בקליינט סייד. ברגע שאנחנו מעבירים יותר ויותר כל הקליינט סייד, אנחנו רוצים על איזשהו סנדר כדי שיהיה לנו אחלות מושול וכדי שנוכל להיות מה שנקרא במים שקטים ובטוחים כשאנחנו מעבירים קוד כבד. עם הרבה מאוד מקרים אנחנו רואים איזה ספגטי סוס בתוך הקליינט קוד שלנו, וזה כי best practices שאנחנו מכירים כבר שנים בסרבר סייד לא תורגמו ישירות עוד לפרונט-אנד דיבלופמנט. בשנתיים האחרונות אנחנו רואים איזשהו ריבוי מאוד מאוד גדול או פריחה בכל הפיתוחים האלה של MVC, MVSTAR, פרימורק שונים ושונים, שבעצם התכלית הגדולה מאחורי כל הפיתוחים האלה זה לעשות איזשהו clean separation בין הדאטה לבין הפיוז. אם יש לנו אפליקציה היום בפרודקשן שיש בה clean separation ואין עליה איזשהו מפוצץ של איזשהו פרימורק,
כנראה שהם יוכלו להתאים את פפבון בטוח ופורמים אחרים גם ברמת מורכבות כזו או אחרת ליהנות מהסטריישן הזה ומהמנטביליות. בעצם זה מה שאנחנו רוצים להשיג, כי זה נותן לנו אפשרות לבנות מורכבות הרבה יותר גדולה, והמורכבות הזאת הולכת וצומחת, יש בזה הרבה מאוד חיזוקים. אחד המקורות הכי טובים כדי לראות עד כמה המורכבות הזאת צומחת ומה הקצב צמיחה שלה נקרא HTTP Archive, שסטיב סודורס מגוגל מתעסק כאופן סורס פרוג'קט, שבעצם סוקר את האלף או עשרת אלפים אתרים הכי גדולים ורואים מה הטרנדים שקורים בהם. אחד הדברים שאנחנו רואים מאוד בולט זה הכמות JavaScript והפייל בעצם שכל אתר או ווב-אפ נותן ליוזרים, וזה בא כתוצאה ישירה של הגדלת הלוגיקה שאנחנו רוצים בעצם להחזיק בקליינט. במבט על בעצם לאיך אנחנו רוצים לראות את זה, או מה Model Driven Development רוצה להביא לנו. יש פה לינק להשוואה בעצם של 10, היום זה כבר הרבה יותר מ-10, הפרמורקים הכי פופולריים שנמצאים היום, ואם אתם עומדים בפני פרויקט, אני מאוד ממליץ להסתכל וקצת לשחק עם זה, כדי שתוכלו לעשות את הבחירה הכי טובה עבורכם, בבחירה של הפלטפורמה או הפרמורק שאתם רוצים לעבוד איתו. הסניפית הזה נותן לכם בעצם יכולת מאוד נחמדה לדעת מתי אתם נמצאים על כל דיווייס שונה, ובעצם מפה ללכת ולהתאים את המדיה קוויריז, את הג'אבסקריט, את האימג'ז, כל הדברים שבעצם הם ביי פרודקט של על איזה דיווייס אני נמצא עכשיו. אז יש לנו המון המון MVC frameworks, אני חושב שהעיקריות או הבולטות שבחרתי לציין כאן הם Ember, שזה בעצם Ruby on Rails ל-client side, יהודה קאפס וטום דייל מתחזקים אותה, אפליקציה frameworks סופר חזק, מי מכיר אותו פה? אני עבד איתו? אף לא. אם אתם בונים אפליקציה שהיוזר יבלה בה את רוב זמנו, אני מאוד ממליץ להסתכל עליה שלה, דברים מאוד נחמדים כמו two-way bindings והנדלבארס שהוא בקטין לפלטפורמה, הוא להצליח להסתכל לפחות. Vector.js, ביפר ה-NBC פרמורק הכי נפוץ היום. אחד הגורמים העיקריים לדרך שבה הוא נפוץ כל כך זה הפשטות שלו. שכבה מאוד דקה, הרוב אתם תצטרכו לעשות, אבל יש מאחור קומיוניטי מאוד גדול, וכמו שאמרתי קודם, אם כבר היום הוויב-אפ שלכם נמצא באיזשהו ספריישן בין הדאטה לביוז, כנראה בחירה לא רעה. Angular.js, שאני באופן אישי מאוד נלהב, שגוגל הוציאה אותו כאופן סורס פרויקט, התחיל כמו הרבה פרויקטים בתוך גוגל, נמצא בשימוש. כמה חבר'ה עם המון ניסיון בג'אווה, בשנים האחרונות בג'אווסקריפט, שמתחזקים אותו, והוא הפרמורק היחיד שאני מכיר לפחות, שמציע דברים כמו Dependency Injection ו-Test Driven Development בילטים מהרגע הראשון בתוך הפלטפורמה. גם ההסתכלות של האנגולר באופן כללי על מרקאפ ועל HTML מאוד נכונה ושונה מאחרים. הוא בעצם בא ואמר, HTML כסטטיק language, כמרקאפ language, נוצר בשנות ה-90 לאתרים שהיו סטטיים, וזה היה לא רע אז. היום כשרוב מוחץ של האתרים הוא דינמי, ורואה בנייצ'ר הם דינמיים, בואו נסתכל על HTML כמו שהוא צריך בעצם להיות היום. ואז בדרך מאוד נחמדה עם edition HTML כשפה, אנחנו מצליחים בעצם להגיע למורכבות מאוד גדולה, וכמה מהדברים שנראה בפלטפורמה של הווב, בחודשים ובשנים הקרובות, כמו Web Components, כבר היום נבדק בעצם דרך אנגולה. To do MVC, אז זה בעצם ה-compression שנעשה, אני מאוד מבין להסתכל עליו. הוא בעצם נותן לכם איזשהו output כזה, רק נדבר יותר לעומק, שהוא משווה בין הפרמורקים השונים ומה החוזקות והחולשות של כל פרמורק ופרמורק. Templating Engine. אז ככל שאנחנו בעצם הולכים ורוצים לעבוד עם views יותר מורכבים ולתת איזשהו drive ל-views שיחזרו source of true אחד שבו אנחנו מחזיקים, אנחנו רוצים בעצם לבצע איזשהו manipulation על הדום שאנחנו רוצים שה-data object שלנו בעצם יגרמו לו להיעשות. בדוגמה הזאת אנחנו רואים שני דברים בעצם. אחד זה שאנחנו יכולים לקחת ולתת טייפ משלנו, ובעצם בדרך הזאת אנחנו מעשירים את הטמפלט, את ה-HTML שבו אנחנו עובדים כדי לעשות אינג'קט לדאטה שלנו אחר כך ולייצר את הוויו. ויש לנו מגוון די רחב של טמפלטים אינג'נס ממקרו טמפלט של ג'ו רזי והנדלברס ומוסטש רבים וטובים. כמו בהרבה מקרים אני פשוט ממליץ לבדוק ולראות מה עובד עבורכם. פה יש לינקים לכמה טמפלטים אינג'נס מאוד פופולריים.
פה הוספתי, הטמפלט נתמך בכרום, זה חדש חדש מהעשרה ימים האחרונים, ופה יש לינק למאמר שמראה לכם בעצם איך אתם להשתמש בטמפלט טאג. אז זה אדישן שממש נוסף לפני עשרה ימים לפלטפורמה. פה זה בעצם מראה עד כמה זה פשוט ונהיר להבין, גם מי שלא עבד עם טמפלט אימג'ן עד היום, יכול להסתכל על הסניפט הזה ודי מהר להבין מה קורה פה בעצם. יש לנו את הטמפלט עצמו, שאנחנו נסתכל מהצד, נבין למה קוראים לזה מוסטאש, ובעצם בו אנחנו נשים את האייטמס השונים או את הקיז שאותם נרצה למלא, נוסיף לזה איזשהו פיילוד של ג'ייסון, והטמפלט אימג'ן, הג'אבסקריפט קוד ידע בעצם לקחת, לחבר את השניים ולתת לנו את המרקאפ שלנו. הרבה יותר יעיל מכל דרך אחרת של לנסות להחביא או להשתמש בדום באיזשהו האקים כדי להגיע לאותה יכולת. CSS Framework שבעצם מקנים ומרחיבים לנו את CSS כשפה או מעשירים אותה, SAS ו-LES, יש פה לינקים עבורם, בעצם דברים כמו נסטינג, מובייל ובס, שלא ניתנים לנו היום ב-CSS, ניתנים לנו עבורם, ומי שעד היום חשש שאוקיי, אבל יהיה לי קשה לדבק את זה, כי אני לא אוכל לראות, אז בכרומי מפסורס, די פשוט היום להגיע לקוד עצמו, לאוריג'ינל קוד, ולדבק אותו גם בג'אבסקריפט וב-CSS זה טריוויאלי, כי זה נתקן ב-CSS. כמה best practices שאנחנו באים לדבר על layout, אז נגענו ככה, אבל רק נחדד, אנחנו מאוד לא רוצים להשתמש בטייבלס, בפיקס פוזיישן, בכל דבר בעצם שמחיית את הפוזיציה, כי כמו שאמרנו קודם, אנחנו עושים לקחת מרחק ולהשתחרר מהשליטה, לתת יותר לבראוזר לעשות את הבסט, והדרך שלנו לתקשר ולהגיד לבראוזר לעשות את הבסט עם הריל אסטייט שניתן לו, זה על ידי שימוש בפלקס או בגריד לייאאוטס. פה זה בדיוק הבולט הבא, והדוגמה הזאת היא שמי שלא ראה אף פעם סינטקס של פרמבוקס היא קצת צינית, אבל בגדול היא משיגה את האפקט הבא. כלומר, יכולת מאוד פשוטה לשלוט על הקומפוננטות ולהגיד, טוב, חלק של קומפוננטה אחת הוא פי שלוש מהקומפוננטה השנייה, או אני רוצה את הקומפוננטות בשורה או בטור וכן הלאה. יש פה לינק גם שמראה איך אפשר לעבוד עם זה בצורה מאוד קלה. כן, אחד הדברים צריך לזכור, ה-API של פלקבוקס, יש אחד שהוא היה עד 2009, עד סוף 2009, ועד נסגר, אנחנו מדברים על פלקבוקס, על הספק החדש. עוד כמה טיפים שמאוד מומלץ ליישם כשאנחנו באים להסתכל על מובייל ווב בראוזרס, אז כדי להשיג פיקס פוזיישן לפוטר, להדר וכן הלאה, זו הדרך, פעם זה היה אתגר גדול, ובג'ייקפוט עם מובייל עד לפני מספר גרסאות היה איזה האק יפה שהיה מכביד ומוסיף איזה סקרולינג לדוגמה, היום גם במובייל ספארי וגם בחום פור אנדרואיד, השורה הזאת פותרת הבעיה ויש לכם פיקס פוזיישן להדר על פוטר. אם אנחנו רוצים להשיג סקרול בתוך אלמנטים, גם לתמוך היום במובייל ספארי ובחום פור אנדרואיד, אוברפלו סקרול. אם אנחנו רוצים להשיג את הריספונסיבנס, את האקסלרציה, או את התאוצה ואת העידון שלה, כמו שאנחנו רגילים בעצם לראות את זה ב-iOS, אז ככה אנחנו משיגים את זה על מובייל וובקיט. די טריוויאלי, אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים בצורה מאוד גורפת איך אנחנו שוכחים את זה. האצבע מאוד שונה מעכבר, ואפשר על זה לעשות סשן שלם על איך אנחנו רוצים למרכז, איך אנחנו רוצים לגעת או לדעת שהיה פה קליק. אלה השלושה איבנטים העיקריים שאנחנו רוצים להאזין בהם, ואחד הדברים הכי חשובים שאתם יכולים לקחת מהסלייד הזה, זה להשתמש בלייברי קטן ש... החבר'ה שהתאמר שעתיים סקנו, פיתחו, נקרא Fast Click. אם לא משתמשים בו, המובייל בראוזר בעצם מחכה 300 מיליסקנד כדי לדעת אם זה היה קליק אחד או דאבל קליק. וזה כמובן מאוד איטי ויוזרים מרגישים. משתמשים ב-Fast Click, פשוט מאזין לאיבנט של Touch Start, וזה מיידי. אז בערך שני קי של JavaScript, מאוד ממליץ, הלינק הוא פה. כשאתם בעצם מפתחים למולטי-טאץ', יש פה עוד לינק שמראה טוטוריאל מאוד נחמד. יש יכולת היום לעשות מולטי-טאץ' ברמה של 11 אצבעות, אני חושב, ודברים די מטורפים על הבראוזר, אז מי שצריך, עוד דיוק. עכשיו, באים מתודולוגיה של מובייל פרסט, אחד הדברים שהולכים יד ביד זה אופן פרסט. נגענו בעצם בכמה מהסיבות העיקריות למה, אני חושב שהסיבה הכי חזקה
זה שאנחנו משיגים פרפורמנס יותר טובים. כי האפליקציה שלנו לא צריכה לבצע איזשהו אג'קס, והאם זה מחכה, כן ה-confirmation, כן הנתון הזה נשמר בסרבר, לא נשמר. הנתון הזה נשמר מיידית בקליינט, והאפליקציה מספיק חכמה לדעת לעשות סינק ולהחזיר את הנתון הזה לסרבר, ה-one source of truth שלנו, מתי שיש קולט של טוב. והיופי באופן פרס שנותן מענה מאוד חזק למקרים שאין לנו קונקשן כל כך טוב, או שהקונקשן מאוד איטי, האפליקציה עדיין עובדת מאוד מהר, והגליק הרגל זה לא לשמור את המילה אופן, זה כנראה היום מאוד פשוט קל, פה מוסתרים רק כמה מה-API ש-CNF5 מעניק לנו, היופי הוא יותר בסינק, לדעת מתי לעשות את הסינק, והשורה הזאת היא בעצם נותנת את ה-API ב-JavaScript, לדעת מתי אנחנו אופן או אונליין, כדי לבצע סינק עם הסרבר סט שלנו. אני כתבתו נותן מי שפיתח בעבר אפליקציה שהייתה צריכה local database בקליינט סייד וזה היה בפלטפורמה של iOS, אז מן הסתם היה Web SQL איך מעבירים את זה בקלות ובמהירות ל-IndexDB, אז מאמר כתבתי מי שרוצה יכול להסתכל באופן כללי, אם מישהו מתחיל היום, אני מאוד ממליץ לעבוד עם ספרייה כמו לאונצ'ר שבעצם נותנת לנו איזשהו מיסור, זאת אומרת אנחנו יכולים לעבוד איתה והיא תדע על ידי מודרנייזר, לעשות פיצ'ר דיטקשן ולראות מה נתמך לנו בבראוזר הספציפי של היוזר שלנו ואז לעשות שימוש מיטבי במה שניתן. לוקל סטורג' או נשתמש בלוקל סטורג' ווב סיקוי, ווב סיקוי, אינטקסיבי, אינטקסיבי ואתם לזה כמובן יהיו ביצועים, אבל לפחות אנחנו כמפתחים נוכל לעבוד עם ספרייה אחת, עם API אחד והיא בעזרת הפלאגינים שלה תוכל לתקשר יותר נמוך. דיבאגינג. דיבאגינג היה פעולה מאוד לא פשוטה, עד חום פור אנדרואיד דרך אגב. חום פור אנדרואיד זה די טריוויאלי, ואנחנו מחברים אותו ישר לקבל את חום דבטוס עם כל היכולות שלהם, מפרופיילינג, אודיטינג ועד דיבאגינג ברמת ה... לשים ברייק פוינט על צ'יינג של אדום, או ברייק פוינט על שורה בג'אבאסקריפט ובעצם לדבר. אז בחום פור אנדרואיד זה פתור. במקרים אחרים, ג'ס קונסול זה למי שאר ומי שמכיר, מג'ייקוורי קורטים כתב, להניק הראשון, נותן לכם בעצם את היכולת לעבוד או לראות כל בראוזר במוביל דיווייס בצורה די קלה, או פרגם תומכים, יש פה לינק לתמיכה שלהם ויש פה עוד מגוון כלים אחרים, לעבור פאטפוקס, לאדובי יש כלי פשוט אני ממליץ על המקרה הזה כמו בהרבה מקרים קצת לבדוק, לעשות איזה מחקר כדי למצוא את הכלי המיטבי עבורכם. זה אחד מהדברים הנכבים בחום שלא הרבה מודעים, אבל בעצם בחום אנחנו יכולים להפעיל ווב בראוזר שנמצא בתוך הבראוזר ואז לבצע רימוט דיבאגינג. אז מריצים חום עם הפלג הזה ואז אפשר מחום אחר ללכת ולתקשר איתו. זה מאוד שימושי שיש לנו חום על איזשהו מוביל דיווייס אחר ואנחנו רוצים לדרג אותו על המוביל דיווייס השני וכמובן נמצאים באותו ראש. מבחינת טסטינג, אז MVC נתן לנו איזשהו separation בין ה-views לדאטה. אז ה-good news זה שאנחנו יכולים להשתמש ב-Q-Unit או בכל library אחר כדי לבדוק טוב את הדאטה מודל שלנו ואת האובייקטים, לבדוק את ה-views יותר אתגרי. Selenium ורימוט ווב דרייבר נותנים לנו מענה לשם, שנקרא מסיר אותנו. על מהירות, אז הצורך למהירות, פה יש רק כמה בולטים שמסברים את העין. ברוב המקרים הצורך הוא אקוטי ואתם תסתכלו בגוגל אנליטיקס שלכם אם אתם יכולים או עושים איזשהו אודי טסטים, אודי פליי, ליוזרים שלכם. כל שיפור מינימלי, שאתם חושבים שהוא אפילו לא סגניפיקנט, סטטיסטיק או לא באמת מורגש, מהר מאוד רואים את זה. פעם היו לנו שני קונקשן פר בראוזר, אז זה די הגביל אותנו, היום יש בראוזרים שהם יותר באזור של ה-20 קונקשנים, אז כן, יש דברים שאנחנו רוצים לעשות קצת אחרת, ואולי תמונות כבדות, א', לא להביא לסקרין סייז שלא יתמוך להם, ואם זה כן רטינה, ואנחנו רוצים להביא את התמונה הכבדה, אז נשים אותה על מספר רחב של דומיינים, כדי שהבראוזר יוכל בעצם לפתוח הרבה מאוד קונקשנים בו מקביל, ולהביא את הפיילוד בצורה יותר מהירה. טיונינג וווב פרפורמנס, סטיב סודוס שציינתי קודם, ועוד קבוצה מאוד גדולה עובדים, ויש פה חומר מאוד מגוון וענף. כשאנחנו באים במצב של לעשות את האופטימיזציה ובעצם לנסות לראות איך הבראוזר הזה מתנהג, איך האפליקציה שלנו מתנהגת על בראוזר מסוים, בסביבה מסוימת, ממקומות שונים בעולם, אז Blaze.io, שזה היום חברה שאקאמה הקמנו, נותן בדיוק את המענה לזה, ומובייל פרויקט זה איזשהו פופ-מרקט, שבעצם נותן לכם יכולת לעשות קצ'רים למידע על המוביל בראוזר שלכם בצורה טובה, את המידע הזה אחרי זה אתם יכולים לזרוק לקלאוד בכל מקום ולעבד אותו. מי שלא מודע ספידי,
פרוטוקול שבא בעצם להאיץ את הווב. נתמך גם בחום. יש לכם שליטה על הסרבר שלכם, הוא נתמך גם באפאצ'י, אתם יכולים להפעיל את מוד ספידי, והרבה מאוד גודנס מגיע משם. כמה טיפים וטריקים באופן כללי כדי לשפר את החיים ולעשות אתכם יותר פרודוקטיביים. יש היום כמה סטאקים שבעצם נבנו על ידי חבר'ה מאוד חזקים בפרונט-אנד קומיוניטי. יומן מובל על ידי ליוסמי, פול אייריש ועוד חבר'ה גדולים וחשובים. אני מאוד ממליץ לבדוק את זה. מכיל כמה כלים מאוד, מאוד חזקים שמי שעובד איתם יוכל בעצם לבנות וייב-אפס מודרניים בצורה הרבה יותר קלה, שמהגרם דאפה אתם בעצם יכולים טלפט מאוד נכון לעבודה. עם יוניטסט, עם כלי בילד, עם כלי ספריישן להבאת הג'אבסקריפט השונים וכן הלאה וכן הלאה. פורקס זה סטאק שנבנה על ידי וולמארט סלאב. וולמארט סלאב קנו איזה סטארט-אפ אחר שדיר אלמר וכמה אקס דיבלופר אדבוקאס בגוגל בנו. אני ממליץ לבדוק את שניהם, שניהם מאוד חזקים, יש פה את הלינק. אם אתם עובדים על iOS, אז למי שלא יודע, אתם יכולים ללכת לסטינגס ובעצם להיכנס שם לדיבלופר מוד ולפתוח לוגין ולראות כל מה שקורה בסאפארי בראוזר. אם אתם נמצאים בעצם על כל דיווייס אחר, אז JS Console. אם אתם בחום פור אנדרואיד, אז זה טריוויאלי. אתם בעצם יכולים להפעיל את חום דף טוס. אז כמה דברים לסיום או לזיקוק, דברים חשובים שכדאי להתרכז. בדרך כלל אתם באים לקנות פה בוייב-אפ, תנסו לעשות פריוריטיזיישן, זה קשה, אבל כל כן אחד תנסו להגיד לפחות 10 פעמים לא, ותראו שבסוף אתם מגיעים לפוקוס מאוד מומלץ ורצוי, שבעצם מכוון אתכם ליוזרים יותר שמחים. מבחינת השונות או הייחוד שמובייל דיווייס מעניק לנו, זה שם היום יכולת בעצם די גדולה לגשת הברזלים בין שגל 5. מעבר לגיאו ודיווייס אוריינטיישן שאני מניח שכולם מכירים, יש לנו היום יכולת להגיע לבטרי API, לגיימפד API, כלומר להסתכל על הבלוטוף ועל ה-USB, WebRTC נמצא, הרבה מאוד דברים שהם די קרובים לברזלים, בעבר היינו עושים פונגט וקורדובה ואחרים כדי להגיע ל-API האלה, היום הם ניתנים מהפלטפורמה עצמה. מובייל פלטפורם, מעבר לסקרין, אנחנו רוצים ספיד, ולא תמיד הספיד נמצא שם, אז כן מאוד מומלץ להסתכל ולחשוב איך אתם עושים אופטימיזיישן מבחינת הפרפורמנס, מאוד מאוד חשוב, וזהו. מקום שאני מאוד ממליץ למי שרוצה להישאר מותקן עם כל מה שקורה סביב האקוסיסטם של חום. חום נמצא היום ממובייל דיווייסס של אנדרואיד iOS דרך טאבלטים, דסקטופים, לפטופים ועד טלוויזיות, אז אפשר בהחלט להסתכל על הפלטפורמה. מה חדש בפלטפורמה הזאת, מה קורה, מה ה-API'ים החדשים שאפויים פנימה, זה המקום, homestatus.com. עוד מקום מאוד נחמד שלא מצריך יותר מדי מעמד, זה updates.html5rock. אנחנו משתדלים לעדכן את זה, זה בדרך כלל האפדייטס כולל סניפטים של 200 מילה ומאפשר להישאר מעודכנים עם כל מה שקורה בפלטפורמה. זה האחרון רק מלפני 10 שבועות. יש פה כמובן את כל הריסורסים שנגעת בהם וכל כך הרבה אנשים נמצאים אונליין, אני בעצם עובר על הצוות הזאת אונליין, מי שרוצה ללכת ולשחק איתה ולהוריד לא צריך לצלם, זה הכל נמצא שם. אני חושב שזה מקום לשאלות. איפה אפשר למצוא את המצגת? סליחה? איפה אפשר למצוא את המצגת? זה... בוא נשים את זה גבוה, אה? לא, בלוקספוט, אדום מקף גרין. א', זה נמצא כבר במיטה, אז מי שעורך במיטה יכול לראות לינק, זה עידו מינוס גרין, נקודה אפספוט, נקודה אחר. אני אשים את זה בגדול, חכה. אם זה נמצא במיטה, זה בסדר. מה? זה סבא מיטה, זה בסדר. לא עובד עכשיו? איך זה צריך? בסדר. אתם שומעים את זה משוכן. כן, שאלות, כן, בבקשה.
יכול להסביר איך לעשות את המונטריזיישן של האפליקציה שלי? מוניטיזיישן אתה שואל? כן, אז לא, אז הפיננשל טיימס, הדוגמה שנתתי, דוגמה קלאסית, סאבסקריפשנס, כמו הניו יורק טיימס, כמו הפיננשל טיימס, בעצם כל המדיה אינדסטרי כמדיה אינדסטרי נמצאת מאוד חזק בשאנל הזה. צ'אנלים אחרים, בחום עצמו יש לך אינה פיימנס בחום וויב סטור, זה לא נמצא עליי במובן, אבל בהחלט אם יש לך וויב-אפ שהוא לא מכוון רק למובן דיווייסס, אז זה עוד צ'אנל. אבל אין ספק שהיום המוניטיזיישן קיים, האקוסיסטם העיקרי של מוניטיזיישן קיים במרקטפלייס, בגוגל פליי ובאפל בזה זמן. כן, אבל יש, זאת אומרת, אין לי ספק שהאקוסיסטם יציע זירות מסחר כאלה ואחרות. היום כדי ליהנות בעצם או לחייב יוזרים זה כנראה יהיה שירותים שאתה עושה סאבסקריפשנס כזה או אחר לאפליקציה שלך. כן. איך שזה נראה, הפער המהותי בין נייטיב ל-HTML, זאת אומרת, יש הרבה, אבל אחד המרכזיים זה בכלל הגישה לאפליקציה. אז אם אתה יודע על איזשהו כיוון של התקדמות בקטע של Head to Home Screen על המסך של iOS זה כאילו, הוא די גרוע כפתרון. ובאנדרואיד זה לשים בוקמרק על ה-Home Screen, שזה גם לא משהו. אז יש איזה משהו בכיוון הזה שאתה... לא משהו שאני יכול לדבר עליו. לא מדברים על פיתוחים. לא, לא. למה לא לעשות אפליקציה שכל המטרה שלה זה לעשות את השורטקאט הזה ב... לא, אין API בזה. לא, אין משהו. זה הפלטפורמה. כן. מבחינת פלקסבוקס, תמיכה בדפדפנים, איזה דף לפעמים הולך באיזה דף? פלקסבוקס נתמך היום בכרום פיירפוקס ו-i10. ואחרים צטרפו די מהר, אירופה, אם ברגע שזה וויבקיט, תתמוך גם מהר. אז נשאר לנו להחזיק את הפרופס ספארי שאני מקווה שיתמכו באיזשהו שלב. התמיכה היא די יפה, יחסית. ואם אתה נגיד משתמש בו ומריץ את זה באינטרנט אקספלורר 9, אז מה תראה שם? עבור אינטרנט אקספלורר 9 ודרומה עד 6, התשובה שלנו שהיא דרך אגב אמיתית זה חום פריים, מי שלא מכיר. חום פריים זה פלאגינס אדמינלס פלאגין ל... אקספלורר, זאת אומרת, יוזר בלי הרשאות אדמין יכול להתקין אותו, ולא אותו רגע הוא מקבל חום בתוך ה-E, ויש לך בעיה I6, פתאום WebGL, 3D, run and drop, גיאו-לוקיישן, כל מה שאתה יכול לחלום עליו. חלק טובה. זה היה מתוך ראייה שיש הרבה יוזרים שעדיין נמצאים ב-E, כי בארגון שלהם הם חייבים לעבוד עם ה-E, כי יש איזשהו פלאגין. חום פעם זה התשובה בשבילה. מבחינתך כדיבלופר זה עוד מטאטל אחד לדף, זהו. וזהו, באותו רגע... כאילו, אתה מלביש את כל ה-STM כביכול על פרנט של... אתה מקבל את זה סכום בתוך ה-E, זה מה שקורה. סופר חזק. עכשיו, אתה בתור כותב אפליקציה יכול בעצם לעשות, להסביר ליוזרים שלך או לעשות להם איזושהי נוטיפיקציה שיתקינו את זה, אם אתה רוצה. אבל אתה יודע שאתה רץ על הפלאגין הזה? היוזר לא, היוזר אין מושג. מעבר לזה שהכל עובד בפתאום הרבה יותר מהר. זאת אומרת, יוזרים שזה מתקין להם את זה, ונגיד משתמשים באיזשהו שירות של גוגל, נהנים מאזור ה-35-40% שיפור במהירות. ובתור TOS חייבים להגיד ליוזר שיש לו את הפלאגין הזה מותקן? לא, היוזר, אתה בעצם מציע ליוזר להתקין. אני מציע, הוא חייב לעשות... הוא חייב לעשות את זה, לא, זה הכל ברור, by the book. אתה כדיבלופר יכול גם לשלוט באיזה גרסה של ה-E אתה רוצה להציע את זה, איך אתה מציע את זה וכן הלאה. ואז אתה מציע את זה ליוזר להתקין, יש לו שם חום, וכל אפליקציית ווב שאתה עושה בזה שימוש, אז היוזר בעצם מקבל את הרנדרינג אנג'ן ואת ה-V8 של חום, הוא לא מקבל ה-E. זה בתוך ה-E כמובן, אבל מקבל מצוין ולהיגע אחר. אז זה בעצם התשובה שיש לנו לכל הבראוזרים הישנים, שאני מודע לזה, יש הרבה יוזרים שנמצאים שם. עוד שאלות? שאלות? אחלה, אז אם מישהו יהיה שאלות בהמשך, אלה שני הצ'אנלים, תודה רבה.